כן? אנחנו נמצאים בעליות הציונים הקדושים של הרמב״ם, השלה הקדוש, רבי יוחנן בן זכאי, ועוד תנאים, רבאמה ורבאסה, הרבה תנאים, צדיקים שנמצאים פה, מקום קדוש מאוד, בטבריה. אנחנו מבקשים פה, אני מבקש למשפחה של אשתי, אנדרי, אח של אשתי, האח הגדול, שלפי התורה חייבים לכבד את האח הגדול, ואחותה הגדולה לריסה, ואחותה הקטנה לנה, וכל יוצאי חלצים שיחיו, שכולם יזכו לגפן. מה זה גפן? ראשי תיבות, גזון, פרנסה ונחת. בזכות הצדיקים אנחנו נכנסים לחודש סיוון, חודש מתן תורה, ונוכל לקבל את התורה כמו שצריך. והתורה תביא לנו כל הישועות ובכל בשרו מרפא. בתורה יש כל הישועות, השם ידור שנזכה בזכות הצדיקים לכל הישועות. גם אני רוצה שאתה מברך לנה שגרה בנובוסיבירסק. לנה. אוקיי, לנה שגרה בנובוסיביר, שגם כן תזכה לעלות לציון ברינה, שתזכה לעלות לארץ. ואני מרגיש חודש סיוון, החודש שאנחנו נכנסים, זה חודש של אבא של, זה חודש של היורצייט של אבא שלכם, חב ג' סיוון. חב ג' סיוון זה יום גדול מאוד. כי זה היום שכתבו את הספרים בפורים שהיו גזירות רעות, ואז שינו את המכתבים לטובת עם ישראל. אז חב ג' סיוון זה יום גדול. ביום הגדול הזה נפטר אבא שלכם. אז אני מברך שהוא יתקדם למעלה ויהיה מליציו של כל המשפחה, לאשתי היקרה והאח שלה ואחיותיה, שכולם יזכו ביחד יהיה לנו כל הישועות, גפן, גזום, פרנסה, נחת וכל הישועות. אמן.